נמצאים בחנות קטנה ומטריפה במרכז תל אביב, קוראים לה נוח, לא סתם קוראים לה נוח. כל הרעיון של החנות זה שלאוכלוסייה המבוגרת יהיה נוח וגם נעים. אז נכון שיש כאן גם מוצרים לשימוש של אנשים עם מוגבלויות רפואיות, אבל יש פה גם המון פינוקים. סמדר, בואי תספרי לנו מה אנחנו יכולים לראות בחנות. בנוח אפשר למצוא מוצרים שעוזרים לנו לשמוע יותר טוב, ללכת יותר טוב, לראות יותר טוב, אבל גם דברים שעוזרים להנאה, למלא את שעות הפנאי, דברים שילדים ונכדים יכולים למצוא מתנה לסבא וסבתא. מה אנחנו יכולים לראות פה שמתקשר למוצרים שתיארת? פה יש לנו אביזרים, למשל למקלדת. אנשים מבוגרים רואים אולי קצת פחות טוב בלילה, ויש לנו מדבקות ששמים על המקלדת שמאירות בלילה. נכנסים לי כאן רק אנשים מבוגרים? ממש לא. נכדים וילדים. התקשרה אליי נכדה מאזור הדרום וקנתה לסבתא שלה את המקל הזה. מקל מעוצב? מקל מעוצב עכשיו. הוא פונקציונלי כי הוא מקל הליכה, אבל הוא מעוצב. יש לו את הלוק. אנשים מבוגרים, עדיין החוש האסתטי שלהם מאוד מפותח. מאוד חשוב לי, כשאני מוכרת להם משהו, שהמוצר יהיה פונקציונלי, אבל לשמור על אסתטיות. מה זה המקל הזה? נראה שגם לסבים יש מקלות מסוגננים. נכון. מה זה החורים האלה? החורים, כיוון שיש סבים שהם 1.5 ויש סבים שהם 1.70. לכן אפשר בלחיצה קלה להאריך ולהתאים לגודל של הסבא. רוצה לשחק איתי? בשמחה. אז אני מבינה שיש פה גם אפשרות לעזור לאנשים שאוהבים קלפים והם יכולים לראות יותר נכון. בוא נשווה בין שני הקלפים. תראי, הגודל אותו גודל, אבל הספרות גדולות במיוחד. זאת איכות חיים. לא לוותר על התחביבים, גם כשהראייה למשל פחות טובה. אחד שרוצה לקנות לסבא או סבתא מתנה, מה העצות שלך? וזה שעשויה מחומר פלסטי. היתרון של הראשית מבחינת נסיעה היא קלה, היא שטוחה. והיתרון הנוסף שהיא לא נשברת. לא נשברת. היא באה במגוון צבעים, מתנה נפלאה. יפה. מה זה? ועוד במגוון של מתנות. זאת מסגרת, היום מאוד הרטרו חזר, המסגרות המקושקשות האלו, עם רקע של טפט, שגם הוא מאוד באופנה. אבל החלק האחורי הוא מגנט. אז אם סבא וסבתא לא רוצים שיפנו להם בחדר שינה, אז הם צריכים לתלות את זה? לא, זה כדי שכשסבא וסבתא יוצאים מהבית ואומרים, רגע, איפה שמתי את הכרטיס קופת חולים? איפה שמתי את תעודת זהות שלי? ואם הם נוהגים, איפה שמתי את המפתחות של הרכב? ואיפה שמתי את המכתב? אז למשל, פה שמים את המפתחות של הרכב, פה שמים את הכרטיס קופת חולים, תעודת זהות וכן הלאה, ואם יש להם כרטיסים להצגה גם. כרטיסים להצגה אותו דבר, אם צריכים לשלוח מכתב, הם יכולים לשים פה את המכתב. מה ההבדל בעצם בינכם לבין מלבט? אנחנו חושבים על המכלול של האדם, של הנוחות, אבל בעיקר על איכות החיים שלו. ואיכות החיים היא לא רק המגבלה לכאורה הפיזית, אלא הכיף. לקראת החורף, ממה אפשר להתפנק או להתחבק? כרית חימום חשמלית, מנומרת, אז זה ככה משהו קצת שובב, ומקום לשים את הרגליים, לחמם גם את הרגליים. או את הידיים. למשל, בקבוק מים חמים, אבל עם שדרוג, מסאז' גם. הוא חמוד, עשוי מקטיפה, מאוד נעים ורוטט. מה הטיפ שלך לנכד שמגיע לחנות ורוצה לשמח את סבתא שלו? הוא יכול לשמח אותה בשני אופנים. אחד, דברים שהיא צריכה, ואחד, דברים שהוא יודע שהייתה רוצה, אבל היא לא הייתה קונה לעצמה. בעצם אנשים שבאים לקנות מוצרים כאלה, יש להם מחסום רגשי. הם אומרים, בעצם הגיע הזמן שאני צריך להשתמש במוצרים המיוחדים האלה, לא? חלק מהאנשים מגיעים ואומרים, אני לא צריך, אני לא מבוגר, אני עוד הולך טוב, אני שומע טוב, אני רואה טוב. אבל חלק גדול מהאנשים נכנסים ואומרים, איזה יופי, יש פה כל כך הרבה דברים בשבילי. מה הטיפ שלך לאיכות חיים גבוהה? הטיפ שלי הוא לא לשכוח ליהנות מהחיים.